זה הבית של השייח פרח אבו מדין, שהיה פעם בית ההסתדרות כמו שאנחנו רואים כאן, ואני זוכרת את המרכז הזה, שהיה תחנה מרכזית אגד באר שבע. עכשיו בואו נראה מה קורה בחזית של המקום היפהפה הזה. זה הבית של היה, של שייח פרח אבו מדין, לפחות לפי מה שכתוב כאן, אני לא בטוחה שהוגים את זה כמו שאני אמרתי את זה. אבל תסתכלו, במקום לחשוף את היופי של הבניין הזה, אז יש את השלט הנוראי של מרכז הלבשה, יש את כל הסחכונים, גגונים, כן. ובפנים בעצם מסתתר מבנה עוצמני זה... כנראה מאוד מרשים. בעלות פרטית, אבל העירייה יכולה לעשות משהו נגד השלטים האלה. השילוט, כן. השילוט, היא יכולה לקבוע שילוט אחר, היא יכולה לקבוע שילוט אחיד לכולם, גם מוגזם, גם מסתיר את היופי של הבניין. אז יופי עיריית באר שבע שאתם תולים שלט שזה היה הבית של שייח אבו מדין, אבל לא רואים את הבית הזה. אז טוב, יש לכם הרבה מה לעשות בקיצור.